טוב, מוריי ורבותיי, שלום וברכה. אנחנו אוחזים בפרשת, נו, מה אתם אומרים, איזו פרשה זה? יתרו. פרשת יתרו. בעמוד 3 יש סיפור מאוד מעניין, קיבלתי את זה במייל, מכתב של יהודי שכתב לא אליי, כתב את זה למערכת של האלון אוהל מועד. הוא מספר ש... ידוע שהאדמו"ר מלילוב, זיכרונו לברכה, היה הרבה מעורר על העניין של לא לדבר בתפילה. הרבה היה מעורר על זה. וידוע גם שאנשים שמקבלים על עצמם לא לדבר בתפילה, ו... אז נדמה לי שבסגולה בקבר שלו או משהו כזה. בכל אופן, היהודי הזה מספר שהוא הרבה 17 שנה לא היה לו ילדים. והוא שמע את הסגולה הזאת, אז הוא החליט שהוא מקבל על עצמו לא לדבר יותר בתפילה. אבל הייתה לו בעיה עם השכן שיושב לידו, שאיתו הוא היה מסדר כל העסקים דווקא בתפילה. אז הוא אמר לשכן הזה, מה אתה אומר? אז הוא התלהב, אמר, אתה יודע מה, אני איתך ביחד. גם אני מקבל על עצמי לא לדבר. הוא אומר שזה ברוך השם עזר, והוא נפקד כפול, זאת אומרת כנראה תאומים. ברוך השם. אז זה דבר גדול, צריכים להיזהר מאוד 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 בתפילה, לא לדבר. דבר שלישי, שבוע שעבר היה פרשת המן, וכולם ידעו שביום שלישי זה סגולה גדולה, שניים מיקרו ואחותיו. אז שבוע צלצל מישהו, אני עכשיו לא זוכר מי צלצל ועורר, שזה קצת מעוותים את המציאות. אז סגולה היא לקרוא פרשת המן כל יום. תסתכלו עכשיו, תסתכלו בעמוד 4, שולחן ערוך סימן א', סעיף ד', טוב מעט, סעיף ה', טוב לומר פרשת העקידה ופרשת המן בעשרת הדיברות ופרשת עולה ומנחה ושלמים וחטאת ואשם. אומר המשנה ברורה למטה, ואין די באמירה, אלא שיתבונן מה שהוא אומר, ויכיר נפלאות השם. אנחנו מדלגים לסימון הבא, ופרשת המן, מה צריך לשים לב כשהוא קורא פרשת המן? שיאמין שכל מזונותיו באים בהשגחה פרטית, וכדכתיב, המרבה לא העדיף והממעיט לא החסיר להורות, שאין ריבוי ההשתדלות מועיל מאומה. ואיתה בירושלמי, ברכות, כל האומר פרשת המן מובטח לו שלא יתמעטו מזונותיו. ועשרת הדיברות, טוב, זה כבר שייך לנושא אחר. בעמוד 5 הבאתי מתוך האוצר הידיעות של הרב שטרן, עוד כמה עניינים מרב חיים ויטל, וכמה עניינים מהיבץ, מהריזל וכולי. דברים שככה מרוממים את פרשת המן, אבל הסגולה היא להגיד את זה כל יום ולא דווקא ביום שלישי. דבר נוסף, בשבוע שעבר לא הספקנו להגיד את זה בשיעור, אבל השבוע נוסף לי ידיעה בנושא הזה, ולכן אני חוזר לזה. גם קשור לפרשת המן, אמרנו שמן היה משתנה טעמו כל אחד לפי מה שהוא חשב באותו הזמן שהוא אכל את זה. אז השאלה היא מה היה הטעם של מי שלא חשב? לא חשב, סתם אכל. אז תראו, בעמוד 6, זה מהרב דוד שמואלי, שלח את הציטוט הזה בשבוע שעבר, וזה היה בחוברת, כותב המעיין בית השואבה, כשזכיתי להיות בר בירב דחד יומה ולשבות שבת פרשת ויקל פקודי שנת תף רי צדי, בביתו של הגאון הקדוש מרן החפץ חיים זצבקל, שמעתי מפיו הקדוש בליל שבת קודש, הדרוש לי להלן, ככה אמר החפץ חיים, אמרו רבותינו זל, שהמן נשתנה טעמו לפי מחשבת כל איש ואיש, אם כן צריכים לשאול מה טעם היה לו למן אם לא היה האוכל חושב שום מחשבה בשעת אכילת המן. ענה החפץ חיים, אני אגיד לכם, אז מטרחת נישט אוטס קיין טעם נישט, בלי מחשבה אין לזה שום טעם. שדבר רוחני מקבל טעם לפי ערך המחשבה, משל למה הדבר דומה? ללומד תורה ונתן דעתו על מה שלומד ומתעמק במחשבתו להבין דברי התורה, אז מרגיש את המתיקות שבתורה. והחופץ חיים שם את האצבעות שלו על הפה ועשה ככה. ולפיכך,
מברכים מדי יום ביומו והערבנו, שיהיה לנו טעם בדברי התורה. אבל אם יושב לפני הספר וממלמל מילים באלמה בלי שום התעמקות המחשבה, אין ללימודו שום טעם. ואחר כך הוסיף, וכן יהיה בביאת המשיח. אם ייתן דעתו לראות התגלות מלכות השם, ירגיש טעם מתוך שאין כמוהו, מתוק שאין כמוהו. אבל אם לא ייתן דעתו על זה, אז תבוא הגאולה והוא לא ירגיש כלום. על הגאולה אפילו, לא ירגיש כלום. עד כאן, כמו שאמרתי, זה היה בחוברת של שבוע שעבר, כל אחד יכל לראות את זה, למרות... אני לא יודע, אין לי תשובה למה שאתה שואל עכשיו. אבל השבוע למדתי מגיד מדובנה, ותראו מה שכתוב במגיד מדובנה. למטה, ביריות האוהל. במן כלול מכל הטעמים, אמנם תנאי היה באוכלי המן לבלתי יגבילו אותו לייחד אליו טעם פרטי, ואז היה מוחש אצלם כל הטעמים שהיו כלולים בו. מה שאין כן אם היה האדם מגביל עניינו וצמצם אותו להבדילו מעניין כללויותו, לטעום בו טעם פרטי, יהיה מאיזה טעם שיהיה, הנה בזה לא ישאיר בו בלתי הטעם שבחר, עם בשר או דגים והזולת. אומר, וכן התורה הקדושה, כלילת כל הטובות ישיג בה, לומד לשמע כל הדברים, כל עוד שלא יכוון במחשבתו להשיג על ידה דבר פרטי כמו העושר והכבוד וכדומה. ואם יעסוק בלשמע, הנה עמד בה טעמה העצמי הכולל את הכל. וזה שרמזו, כל העוסק בתורה לשמע זוכה לדברים הרבה. אז מה הוא אומר? מה הטעם של המן אם לא חשבת על כלום? כל הטעמים שבעולם, אז זה לא כמו החופץ חיים. התשובה היא, יש לחלק. החופץ חיים דיבר על אדם שבאמצע שהוא קרא ספר אכל נשני שמן. זה לזה אין שום טעם. הוא מדבר, המגיד מדובנה מדבר, במצב שבן אדם אוכל מן וחושב על זה שהוא אוכל עכשיו דבר רוחני ועושה את המצווה. במקרה כזה היה לו כל הטעמים שבעולם. חופץ חיים דיבר במצב שבן אדם אוכל בלי שום מחשבה, תסתכלו. עוד פעם בדברי החופץ חיים. מה הטעם היה לו למן אם לא היה האוכל חושב שום מחשבה בשעת אכילת המן? לא, אבל פשוט לא חושב. מה הוא עושה? מנשנש. הוא קורא ספר, והוא תוך כדי מכניס לפה, כמו שמנהג בעלי בתים חשובים דפוי. מנשנשים. במקרה כזה, באמת לא היה לזה שום טעם. ואם הוא כן חשב, אז היה לזה טעם. אז אומר החופץ חיים, ככה זה בתורה, אם אתה חושב, יש לזה טעם, אם אתה לא חושב, אין לזה טעם. הוא אומר, אם אדם אכל מן וחשב על זה, שזה מאכל מלחם אבירים, שזה דבר שהוא רוחני ושהוא ככה, היה לזה כל הטעמים. דומה ללומד תורה לשמה. לעומת זאת, אם הוא חשב על טעם מסוים, אז הוא החסיר, והיה לו רק את הטעם הזה. אותו הדבר, כשבן אדם לומד תורה ולא נשמע אלא למען כבוד או למען כסף, יש לו רק את זה או רק את זה. עד כאן בעניין הזה. עכשיו עוד דבר ששייך לשיעור הקודם. שאלו פה בשבוע שעבר, רב שמואל רוטנברג שאל את זה, איך היה, הרי אברהם אבינו היה בגיל 70 בברית בין הבתרים. נכון או לא? 70. למה 70? שהרי 430 שנה יש מברית בין הבתרים עד יציאת מצרים, ו-400 שנה מלידת יצחק. זאת אומרת שבלידת יצחק אנחנו יודעים שהוא היה בן 100, אז בברית בין הבתרים הוא היה בן 70. לעומת זאת, כאשר השם אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, אז היה בן 75, זה כתוב בתורה. אז איך זה מסתדר? אז היה ברית בין הבתרים איפה? אז שלח כאן, לא כתוב כאן השם שלו, אבל הוא דיבר איתי אחרי זה בטלפון, קוראים לו הרב פישמן, שלח, אתם רואים תוספות מסכת שבת דף יוד, עמוד ב', ואף על גב דבלאו הכי נגזר, דכתיב עבדום ועינו אותם, שמא לא היה נגזר עליהם מינוי כל כך, אלא על ידי זה. לא, מה קרה פה? לא התוספות הזה, כתבתי את התוספות לא נכון. טוב, בכל אופן, הדעת זקנים, הדעת זקנים, מה? תביא רגע מסכת שבת.
הדז קיינין, בעלי התוספות, הוא כבר מאיר את השאלה הזאת, והוא אומר שאברהם אבינו הלך לארץ ישראל וחזר מארץ ישראל והלך שוב לארץ ישראל. ובפעם הראשונה היה לו את ההתגלות הזאת של ברית בין הבתרים, ובפעם השנייה שהשם ציווה אותו זה היה בגיל 75. ינקב, תתחיל לרוץ קצת. נו מה? תודה. כן, תוספות, זה לא התוספות שאני הבאתי פה, זה תוספות אחד אחרי זה. תוספות אומר, דיבור המתחיל ושל סדום. אז הוא אומר ככה, כמו שמוכיח בקונטרס שהיה אברהם בן 48 שנה כשנבנית סדום, ושלוותה חפבב שנים, משמע שהיה אברהם בן 73 כשהרג את המלאכים, ובסדר עולם משמע שהיה בן 75 שנה כשהיקה את המלאכים. וכאמר, הטעם, אברהם אבינו כשנדבר עמו בברית בין הבתרים, בין 70 שנה היה, שנאמר, ואם יקץ 30 שנה, וחזר לחרן, וחזר לחרן, ושעה שם 5 שנים שנאמר, ואברהם בין 70, בין 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן, ואותה שנה שיצא מחרן, שנת רעב הייתה, ירד למצרים ושעה שם 3 חודשים, בא וישב לו באלוני ממרא, היא שנה שכבש את המלאכים. ולפי זה לא הייתה שלוותה, אלא חבדלת, וצריך לומר שהייתה בשלווה בית שנים בתחילתה. שואל. העיקר, אז תוספות כבר אומר את זה, הוא הלך וחזר, כמו שתוספות דעת זקנים בעלי התוספות אומר. טוב, עוד דבר, דיברנו בשבוע שעבר מרב רובן קרלנשטיין, שבני ישראל אמרו שירה על הים והתכוונו להודות להשם, זאת אומרת על הישועה שכביכול היה לשכינה ולא על הישועה שהייתה להם, אז מצטט פה הרב פישמן, מהרשו מאוד מעניין, מהרשה בסוף מסכת תענית מסביר, כתוב, זה השם קיווינו לנגילה ונשמחה בישועתו, אומר המהרשו, לא בישועתנו, אלא בישועתו. יהודי צריך להצטער בצער של השכינה, וכשמגיע הישועה, על מה צריך לשמוח? נגילה ונשמחה בישועתו ולא בישועתנו. עד כאן התוספות של שבוע שעבר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, השבוע הייתי בחתונה. שבוע הרי יש לנו את 10 הדיברות, שבתוכם יש את זכור את יום השבת לקדשו. אז ישבתי בחתונה, ויושב לידי יהודי, ושואל אותי שאלה. שתי לוחות יש לנו. באחת כתוב 5 דיברות, ובשנייה כתוב 5 דיברות. בצד ימין כתוב, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, זכור את יום השבת לקדשו, והחמישי זה, כבד את אביך ואת אמך. קצת שני כתוב, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, ולא תחמוד בית רעך. שואל. כתוב בתפילה, ישמח משה במתנת חלקו כי עבד נאמן קראת לו, כליל תפארת בראשו נתת לו בעומדו לפניך על הר סיני, ושני לוחות אבנים הוריד בידו. לכאורה שני לוחות, מה הכוונה שני לוחות? ימין ושמאל, וכתוב בהם שמירת שבת. לא נכון, זה לא כתוב בהם, זה כתוב רק בצד הימני. אם אתה מדבר על שני לוחות, אז יש לך ימני ושמאלי, ובימני ושמאלי, אז רק בימני זה כתוב. אז למה כתוב בהם? מה הוא ענה? ככה חשבת בשבת שעברה כשאמרת את זה, או עכשיו לפום חומר הקושייה אתה נחלץ? האם זה הולך על שני סטים? נו. אני אף פעם לא חשבתי על זה בצורה הזאת. זאת אומרת, תמיד הבנתי ששני לוחות, זה הכוונה כמו שאנחנו מבינים עכשיו. אז השאלה היא מאוד יפה ונהניתי ממנה מאוד, ואמרתי לו שאני לא יודע התשובה. זהו. בכל זאת, מי שמעניין אותו התשובה, אז חיפשתי ומצאתי שתי תשובות בדבר. תשובה אחת, מהרב בשמואל יעקב בורנשטיין, או יעקב שמואל, איך קוראים לו? הרב של קריית מלך. שמואל ינקר. אתה לומד שם. אז הוא בספר שלו כותב, או בספר שלו הוא כותב, שרעך, זה הולך על הקדוש ברוך הוא לפעמים.
נכון? רעך ורע אביך. אז מילא, כשכתוב לו, תענה ברעך עד שעתיר, זה כולל את שמירת השבת, כי הרי מי שלא שומר שבת, מעיד עדות שקר בקדוש ברוך הוא, כאילו שהוא לא ברא את העולם. יוצא שגם בצד השני כתוב, מול זכור את יום השבת לקדשו, כתוב לא תענה ברעך עד שקר, זה, שניהם זה הרביעי. אז במילא באמת כתוב בהם שמירת שבת. אחרי זה מצאתי עוד תירוץ, שהרבה מביאים בשמו, גם בליקוטי יהודה זה כבר כתוב, ובספרים אחרים גם כן, שהאדמור האמרי אמת אמר, אדמור מגור האמרי אמת אמר, שכשמשה רבינו ירד מההר, אז כתוב שכל האותיות פרחו מהלוחות, חוץ ממצוות שבת. ולמה שבת לא פרחה? א', כי הצטבו על זה כבר במראה. זה לא עכשיו מצטבים, זה כבר חייבים. דבר שני, מפני ששבת היא קביעה וקיימה. זה לא משהו שאתה צריך לעשות אותו. שבת זה מציאות בעולם. שבת. אז זה לא פרח. וכיוון שזה לא פרח, אז הלוחות היו ריקות, היה כתוב בשתיהם. מה היה כתוב בשתיהם רק? זכור את יום השבת לקדשו. אז כתוב בהם שמירת שבת. כשירד מהר סיני, ושני לוחות אבנים הוריד בידו, והרי אז פרחו כל האותיות. אז מה נשאר? כתוב בהם שמירת שבת. יפה מאוד, אתה אומר. יפה. עכשיו, הוא מוסיף על זה דיוק מאוד יפה, יש לך פה חומש. בפרשת כי תישא, כשכתוב שמשה רבינו ירד מההר וראה את הברוך הגדול, אז כתוב, ויפן וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו לוחות, כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. וישמע, ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, ויחרף מוישה. איזה טעם זה אף משה? אף משה. מונח רביעי, למה? כי כשהיה ויחרף משה, כל היתיות פרחו, חוץ מי? מונח רביעי, הדיברה הרביעית היא נשארה. מונח רביעי. זה התירוץ שלו. למה אני ככה קצת אמרתי את זה שני? בגלל שקשה לי מאוד על התירוץ הזה. זה עדיין נשאר בלוח אחד. לא. שתי, הלוחות ריקים, יש לך רק דבר אחד כתוב, אז זה כתוב בהם, זה בסדר. הבעיה היא, אתה אומר מצד ששבת זה קביעה וקיימה. נו, ומה אם אנוכי השם אלוהיכי יכול? זה לא קביעה וקיימה. לא משנה, אתה לא צריך להסתבות, זה מציאס. אם שבת זה מציאס, אז גם פה יש לך ציווי. שנייה אחת. זכור את יום השבת לקדשו זה ציווי. אז מה אתה אומר לי? אז למה זה לא אף מפה? כי שבת זה קביעה וקיימה. אז גם אנוכי השם אלוהיכיך זה ציווי, אבל השם אלוהיכיך זה קביעה וקיימה. ואם תגיד מצד שזה היה במראה, אז שוב פעם בעיה, שבשבע מצוות מנוח יש את אנוכי השם אלוהיכיך גם כן. וגם על זה כבר נצטוון. טוב, אבל על כל פנים התירוץ הוא מאוד יפה. מה כתוב? זה תירוץ יפה, מה שאתה אומר עכשיו זה תירוץ יפה. לפי המנדאומר הזה אין כאן קושייה בכלל. הרי יש מחלוקת בגמרא איך היה כתוב הלוחות. האם כמו שאנחנו רואים אותם עכשיו, חזית וזהו, או שהיה כתוב מארבע הצדדים. ואם היה כתוב מארבע הצדדים, או אפילו יש דעה שכל העשרת הדיברות כתובים על כל לוח. אז לפי הדעות האלה, אין פה שאלה בכלל. כתוב בהם שמירת שבת. אבל, אם לא ככה, לפי הדעה הפשוטה, מה שיש בגמרא גם כן, אז הקושייה היא קושייה, והתירוצים הם תירוצים. דבר נוסף, מאוד מעניין, שאל אותי השבוע, הייתי בשיעור בתל אביב, שאל אותי יהודי, כתוב שהיה למשה רבינו שני בנים, אחד קוראים לו גרשום, אחד קוראים לו אליעזר. למה לגרשום קוראים גרשום? גר הייתי בארץ נוכריה. גר הייתי בארץ נוכריה, מה? רק שנייה. תסביר לי, הרב זקי, תסביר לי, מה הכוונה גר הייתי בארץ נוכריה? מי זה הייתי? על מי מדברים? מי זה הוא? משה רבינו. משה. יפה מאוד. אז איפה זה המקום שלו ואיפה זה הארץ נוכריה? מדיין. ואיפה המקום הפשוט שלו? מצרים. ונולד לו הבן במדיין, אז הוא קורא לו גרשום, כי גר הייתי בארץ נוכריה. אז איך היה צריך לקרוא לו? גר פה, לא גרשם. זה שאל אותי יהודי בתל אביב. אז מה
למה לא קורא לו גר פה? אתה לא גר שם, אתה גר פה. שם אתה בבית. יהודי, יהודי שרגיל לגור בארץ ישראל, נסע לאמריקה, נולד לו בן. איך הוא יקרא לו? גר פה. אז הוא לא גר בכלל. כי אלוהי אבי היה בעזרי, והיה צריך לקרוא לבן הראשון. טוב, זה יש עוד שאלה. זה עוד שאלה. עכשיו אני שואל רק לגבי השם. הגר שם הוא קרא לו על זה שהוא היה גר. איפה היה גר? לא משנה, השם זה לא קשור ל... מה זה, מה זה? לא יודע מה זה, זה לא קשור לשם. זה כן קשור לשם, אלא מה זה? בטח זה קשור. מה זה גר שם? גר שם? מה? מה? נו. מה זה באמת גר במצרים? אז עכשיו אתה המצאת פשט חדש. הוא קרא לו גר בגלל מצרים. זה פשט חדש שהמצאת עכשיו. זה ודאי לא הפשט. אתה לא הבנת את זה אתמול בבוקר ככה. רק עכשיו אתה אומר את זה. בקיצור, מצאתי ששואל את זה הרב זלמן סורוצקי. הרב זלמן סורוצקין אומר שאליעזר נקרא אליעזר, למה? כי אלוקי אבי בעזרי. אז הוא אומר, תראה, האבות שלנו, הדורות ההם, היו קוראים שם לבן על שם המאורה. והקריאת שם הייתה כמו ברכת הגויימן. היה איזה מאורה, הנה, השם עזר לי, יצילני מחרב פרעה, כאן הייתי. היה לו, היה לאיזה סיבות. אז הוא אומר, כשמשה רבינו בא למצרים חזרה, אז הוא קרא לבן שלו אליעזר כי אלוקי אבי בעזרי. זה הבן, בכלל לא קוראים לו שם בפרשת שמות, רק פה. דבר שני, גם הגרשום, יכול להיות שרק עכשיו הוא קרא לו, ויכול להיות שכבר קרא לו אז, אבל עכשיו בקהל עם, הוא עוד פעם קרא לו. ממילא, עכשיו שהוא במצרים, אז איך הוא אומר, למה קראתי לו אז גר? כי גר הייתי בארץ נוכריה, הייתי גר שם. אבל הוא קרא לו על זה עכשיו פה במצרים. כך מסביר. רב זלמן סורוצקי. הבנת? טוב. מה, מה? כן, אבל תשובה חלשה אתה אומר. שאלה יותר טובה. בסדר? מה? נכון. זה לא כתוב בתורה מה שאתה אומר עכשיו. העיקר חסר מן הספר. בטח. טוב, עכשיו תסלחו לי, אני צריך להפסקה קצרה.
חשבתי שמישהו יחליף את מקומי בינתיים. טוב, ממשיכים. וישמע יתרו כהן מדיין, רש"י אומר מה זה כהן מדיין? חותן משה, וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה, אומר רש"י, חותן משה, כאן היה יתרו מתכבד במשה. לי שעובר היה משה תולע גדולה בחמיב, שנאמר וישוב אל יתר חותנו. ועכשיו הוא ה... כן, השבר שלי היה גר בכפר סבא, ואז היה גר שם אדון קוזלובסקי. אתה יודע מי זה קוזלובסקי? אה? נו? הוא לא היה שייכת, אני חושב. קוזלובסקי היה אבא של פנחס ספר. אז השבר שלי אומר, שהיה אומר, האבא הזה היה אומר, שבחוץ לארץ אני הייתי אבא שלו. זאת אומרת, הוא היה הבן שלי, ופה אני אבא שלו. אז להבדיל, מה שצריך להבדיל, אז כאן עד עכשיו היה שם החותר, והוא היה שם משה ליתר חותנו, עכשיו הוא השבר של משה רבינו, זאת אומרת הוא השבר של המלך, יפה מאוד. אז שואל על זה הרב ילר, חנוך ילר, אני לא מבין, הרי כתוב ששם הבנות שלו היו מנודות, למה נידו אותו? כי הפסיק לעבוד עבודה זרה. אז איך אתה אומר שעשו לו כבוד? הוא היה חותן משה? והיה שם משה ליתר חותנו? מה פתאום היה יתר חותנו? הרי היה מנודה, הוא לא היה מכובד שם. בזמן שמשה רבינו הגיע, כבר רצו לזרוק את הבנות שלו לתוך הבאר. למה אתה אומר שזה היה כבוד להיות ה... מה? ודבר שני הוא אומר, בשבחו של יתרו הכתוב מדבר שעזב הכל, עזב הכל ובא למדבר. איזה הכל? מה הוא עזב הכל? מה היה לו לעזוב שם? כבוד? משרה? נידו אותו. אז אומר הרב ילר, תשובה שמצאתי גם אצל אחרים, שכנראה שכשהיה הניסים הגדולים של מצרים, החבר'ה במדיין כבר התחילו לתת לו חזרה כבוד. למה? כי ראו מה מדובר פה. ידעו שזה החתן שלו עושה את הבלגן, אז נתנו לו כבוד. שוב, שוב זה אמור להיות מכך חותן משה. מצוין, לכן חותן משה. לא, מה לפני זה? אתה שואל אבל על יתר חותנו, זה לא מתרץ. אז בימים ההם, לכאורה הוא לא היה מכובד. אתה צודק, על זה לא מתרץ, נכון? נכון מאוד. הלאה, אומר הבצבל בשם הספר עטרת ישועה. עטרת ישועה. כתוב, וישמע יתרו. וישמע יתרו. אז אומר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. מה זה אתה ידעתי? יודו הייתי, יודו הייתי, איך הוא אומר שם? מצוין. אבל מה הוא אומר? אתה ידעתי, מה הוא אומר רש"י? עוד פעם אתה הולך לזדו, אני שואל אותך מה רש"י אומר על אתה ידעתי. אומר רש"י, אתה ידעתי, מכירו הייתי לי שעבר ועכשיו ביותר. אז על המילים האלה אומר העטרת ישועה, יש הרבה אנשים שכשהצדיק חי אין להם שום סבלנות בשבילו, לא רוצים לשמוע מה שהוא מדבר. אחרי שהוא מת, איזה מותק. למה? הוא כבר לא יכול להגיד מה לעשות. עכשיו זה מצוין, עכשיו זה מצוין. אז אומר, מכירו הייתי לי שעבר, אבל עכשיו ביויסר. להכיר את הצדיק עכשיו זה יותר חשוב מאשר להכיר אותו לי שעבר. אחרי שהוא מת, אתה אומר, הוא היה צדיק גדול, חבל שהיום אין כאלה.
הלאה. עמוד 10 הגענו. מה השמועה שמע ובא? והתשובה היא מלחמת עמלק, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אז אומר הרב אבי אל בוארון, אומר הרב אבי אל בוארון, מה הסיבה שדווקא הדברים האלה גרמו ליתרו לחשוב שהוא צריך לבוא? מה מיוחד בדברים האלה? לא, בסדר, היו עוד דברים. כל הדברים שהיו זה דברים גדולים מאוד. אז למה דווקא אלה? אז תירוץ אחד, הוא אומר, תירוץ שהבאנו בעבר, ונדמה לי שאפילו התפסתי את זה במתוק האור. תירוץ פשוט, הקור עשתו, הוא ראה שעם ישראל לא הישיבו מלחמה למצרים. למה? כי גר היית בארצם, והם היו לך אכסניה בשעת הדחק. הוא אומר, שמע, אם הם מכירים טובה, אני יכול לבוא, לא יזרקו אותי, כי מגיע לי הכרת הטוב. זה תירוץ של החסם סופר, נדמה לי. תירוץ נוסף, הוא אומר דבר חדש. כשהיה קריאת ים סוף, אז השם אמר למשה רבינו, נטה ידך על הים ובקעהו. היד של משה רבינו. כשהיה מלחמת עמלק, והיה כאשר ירים משה את ידיו. או, ידיים של בן אדם מסוגלות לעשות את זה? זאת אומרת שבן אדם ששומר את התורה יכול להגיע לדרגות כל כך גבוהות לקדש את האיברים שלו, שהידיים שלו יוכלו לעשות? אם ככה, כדאי לי לבוא. מה? בן אדם זה רק בן אדם. לא, זה היה עם המטה. פה היה שני דברים שנעשו עם הידיים שלו. נטה את ידך על הים ובקעהו, והיה כאשר ירים משה את ידו. שני הדברים האלה זה היד בעצמה, וממילא כיוון שזה היה על ידי היד, אז הוא אמר, תשמע, אם אדם יכול להגיע לכזה דרגה של קדושה, יש סיפור שהיה מספר רב ראובן קרליסטין עליו השלום, שהיה פעם השח, השח אמר שיעור, וכנראה שהמוגן אברום השתתף שם, והיה לו קושיות על מה שהוא אמר, אבל הוא לא רצה לגשת אליו בעצמו, אז הוא לקח איזה אברך ולימד אותו טוב טוב את הסוגיה ומה לשאול. אחרי זה הוא אמר לו, ואם הוא יענה לך ככה אז תשאל אותו ככה, ואם הוא יענה לך ככה אז תשאל אותו ככה. ככה ידריך אותו בדיוק, והוא גם אמר לו את הבפה מראש, מה הוא ישאל, מה הוא יענה, מה הוא ישאל, מה הוא יענה, ואז תשאל אותו את זה. האברך הזה הגיע, נכנס לשח ושאל. השח ענה לו, הוא שאל, עכשיו, הוא, כזה אריה יושב פה. התחיל לדבר איתו בלימוד בשאר הדברים, ראה שזה לא מה שהוא חשב. שאל אותו, עכשיו תגיד לי מי שלח אותך. אז הוא אמר לו, הוא קרא למגן אברון וישבו ודיברו. תוך כדי באו והודיעו שבקומה מעל השח, השח היה כהן. השח היה כהן, כן? שבתאי כהן. אז אמרו שיש גויסס. בקומה מעל יש גויסס. אז השח הרים את השרבול שלו, הוא אמר, איך הייס, אני מצווה להמתין. להמתין. ועד שהוא גמר לדבר, יצאו מהבית והוא נפטר. מה אתה מצאת שם? הרמת מתחה, זאת אומרת לא עם המתה. הרמת מתחה הוא נטע את ידך. זה הסיפור המפורסם, כן? אם מדברים על כהן, אני שמע שמשהו יפה, וישמע יתרו. לא שומע את שלכם, שנייה, כן, מה? וישמע יתרו, כהן מגיע לך. מה הוא שמע? אמר לו את שעת ימשו, וכאן את עבר את זה. וגם הוא, את מי הוא מביא? את ציפור האחר שידוחה, נכון? אז עכשיו, הוא הביא אותה למה? כי משה היה צריך להיות כהן. אז לכן מה הוא שמע גם כן? שהוא לא הכהן, אלא אהרון יהיה הכהן, הוא הלוי, אז לכן הוא יחזיר אותה. יפה מאוד. מה אתה שואל? זה עדיין, אתה רואה שאת צריך את הידיים שלו. כן, רבותיי, הנה בעמוד 11 זה מה שאמרתי לכם, האוזניים לתורה, ואתם לא רציתם לשמוע את התירוץ הזה, אז אנחנו ממשיכים הלאה. חידה ששלח הרב יוסקי אשכנזי, בעמוד 12, לא כתבתי שזה הוא, אבל זה הוא. הרב יוסקי אשכנזי שלח חידה, למי קראו שם רק הרבה זמן אחרי שהוא נולד? והתשובה היא אליעזר. הוא מביא רמב"ן, אתם רואים עמוד 12, הרמב"ן אומר, ובעבור כי היה דבר המלך נחוץ, לא מל אותו ולא קרא לו שם.
ובדרך כאשר מעלה אותו אמו, לא קראה לו שם, כי משה היה נפגש עם המלאך. ואחרי לכתו למצרים וראה שניצל מכל המבקשים את נפשו, אז קרא לו אליעזר כי אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. לפי זה יוצא שאליעזר, קראו לו אליעזר הרבה זמן אחרי שהוא נולד, ולא בברית שלו. יוסקי, יוסקי. טוב, עכשיו, למה אליעזר קראו גם לעבד אברהם, ואליעזר כאן זה אלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה? אז הרב דוד שמואלי שלח בשם הרב טודרס מילר, המנהל של הסמינר בגייצה. איי, איי, איי. אז הוא אומר, אליעזר בגימטריה. נו באמת, או שאתם ישנים או שאתם... 318. שהרי זה מה שכתוב. וירק את חניכיו ילידי ביתו, 318. אליעזר בגימטריה, 318. יאוש בגימטריה, 318. להגיד לך שאליעזר, יאוש בגימטריה 317, אליעזר זה אחד יותר. להגיד לך שאלוקי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה, אין יאוש בעולם, לכן קוראים לו אליעזר. אבל זה יפה מאוד, יש איזה חלק נוסף שכבר הבאנו פעם בעבר בשיעור, וברוך השם שבעמוד 16 זה נמצא, בשם הרב עבדי, יוסף שלמה עבדי שלח את זה, שהמעשה עם האי סבתא במסכת סוכה, שהיא צעקה שהחכמים יושבים בסוכה גזולה, ואמרו, פעית עידה. אז מה היא אמרה? אני? סבא שלי? היה לו 318 עבדים ואתם ככה עושים לי? אז מה הוא אמר? בסדר, בסדר, אבל אין לה אלא דמי עצים. אין לה אלא דמי עצים, כי הרי ידעו שתקנת חכמים, תקנת מריש. מה היא הזכירה שלה? סבא שלה היה 318 עבדים. התשובה היא, רצתה להגיד, ואם אתם חושבים שאני כבר התייאשתי ולכן הוא קנה את זה בייאוש, לא נכון. לאבי היה, לאברהם אבינו היה 318 עבדים, זאת אומרת שאין ייאוש. מה זה 318? אין ייאוש. אז אני לא התייאשתי. אז אמרו, בסדר, אחרי שהיא לא התייאשה, עדיין יש דין של תקנת מריש. הוא שלח עוד משהו, הרב עבדי, שהוא שמע את זה גם מסבתא שלו, שהיא ביתו של הרב לופס. יודעים מי זה היה הרב לופס? הרב של עכו, היה איש גדול. אז הוא אומר, הרב עבדי, שלמה משה רבינו קרא לבן שלו אליעזר, והאהרון קרא לבן שלו אלעזר. אז הוא אומר, במצרים אהרון היה כל הזמן עם עם ישראל. וכל הזמן הם אמרו לו, נו, נו, השם יעזור, השם יעזור. אהרון רצה ללמד אותם, הוא לא רק יעזור, הוא כבר עזר. אנחנו עוד חיים, סימן שהוא כבר עזר. לכן הוא קרא לו אל עזר. למה? תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא כל הזמן עזר. אם לא, לא היינו פה עכשיו. נכון, הוא עוד יעזור הרבה. נשמע עוד בשורות טובות, יהיה עוד יותר טוב. אבל הוא כבר עזר, אם לא, לא היינו פה עכשיו. עכשיו אני רוצה לספר לכם כמה דברים יפים. מה? זה תמיד אפשר לשמוע. מסוים. שבת שעברה הייתי בכפר סבא, יחד עם הרב מוישה פרידמן. יחד עם הרב מוישה פרידמן, עם סמינר, איזה סמינר זה היה? נתיב בינה של הרב איינורן. הרב מוישה פרידמן, אני מאוד מאוד אוהב לשמוע אותו, וגם תמיד הוא מספר דברים יפים ואומר דברים יפים, וגם הוא יודע איך להגיד את זה יפה. אז בין השאר הוא סיפר שמה שהיה בשואה יהודי שאיבד אישה וילד. הוא למד רפואה עוד לפני השואה, וכשהנאצים הגיעו אז הוא התגלגל בכל המרין לישין שבעולם, והוא שרד את השואה. כשהוא זכה לשרוד את השואה, אז הוא החליט, א', לא להקים יותר משפחה, לא רוצה, ב', לגמור את הלימודי רפואה ולהתמחות בפסיכיאטריה. הוא הבין שאחרי השואה יהיה הרבה פסיכיאטריה, יהיה צריך את המקצוע הזה הרבה.
ובסדר, ככה הוא עשה והתקבל לעבודה באיזה בית חולים פסיכיאטרי. בתוך הבית חולים הזה במחלקה סגורה היה בחור שהיה ממש אלים, במחלקה סגורה. למה הוא היה אלים? הוא רצה שיתנו לו ללכת הביתה. בדמיונות שלו, אז פשוט מחזיקים אותו פה סתם. ההורים שלו נמצאים בוורשה ולא נותנים לו ללכת הביתה. למה אתם לא נותנים ללכת הביתה? עכשיו הוא סיפר הבחור הזה שהנאצים לקחו אותו ואת אמא שלו וזרקו אותו, אמא שלו נתנה אותו והוא התגלגל בדיר וברפת ועם חזירים ועם כל מיני. בסך הכל הוא רוצה שנתנו ללכת הביתה. עכשיו מסבירים לו, ההורים שלך מתו. לא, מה פתאום מתו, מה פתאום מתו? סתם אתם מחזיקים אותי. הוא נהיה אלים, היו צריכים להחזיק אותו עם אזיקים, ושמו לו רפידות שהאזיקים לא יקראו לו את העורקים, דברים נוראיים, וכשהם צריכים להזריק לו במכות חשמל וכל מיני דברים, וכל דבר עם סניטרי בגלל שהיה אלים מאוד, נושך ושורק. קיצר, היהודי הזה, שנהיה רופא פסיכיאטרי, ניסה למצוא מזור לה, הוא מאוד התחבר. למה? כי הוא עושה חשבון, הבן שלי היה צריך להיות עכשיו בגיל הזה שנשמור. ומי יודע? נו, נו, לך תנסה לדמיין, אולי זה הבן שלי באמת. אולי שלקחו את האישה שלו, אז היא הצליחה למסור את הילד למישהו, והוא, וכמו שהילד הזה מספר, מי יודע? אולי, טוב, בסדר, דמיונות, אבל הוא ניסה, חיפש בספרים, איזה פתרון, מה אפשר להקל עליו? לא מצא כלום. לא מצא. יום אחד עלה בדעתו רעיון, רעיון משונה. אומר, הילד הזה אומר שאבא ואמא שלו חיים. בסדר, אני אגיד לו שאני אבא שלו. באמת, הבן שלי היה צריך להיות בגיל הזה. אז אני אגיד לו שאני אבא שלו. מה יכול להיות? הוא נכנס לחדר שלו, הוא אומר, אני אבא שלך. הוא אומר לו, החולה, אתה אבא שלי, מה פתאום אתה אבא שלי? אתה לא אבא שלי, לך מפה. כמה שניסה לשכנע אותו, הוא לא מאפה, אתה מדבר שטויות, אתה לא אבא שלי. לא עזר כלום. לילה אחד, הוא חולם את אשתו. היא אומרת לו, אתה לא זוכר שלבן שלנו היה נקודת חן מתחת לבית השכי? הוא קם כולו ככה מזועזע, רטוב מזיעה, ובבוקר מוקדם הלך לבית חולים וביקש שיבואו איתו סניטרים. אז הם אומרים לו, מה אתה רוצה מהבחור הזה? אתה לא יכול לעזור לו, די. אמר להם, בואו איתי. נכנס לחדר שלו, הוא אומר, תרימו לו את הידיים בכוח. הרימו לו את הידיים, והיה נקודת חן. אז הוא אומר לו, תשמע, אני אבא שלך. הוא אומר לו, עוד פעם אתה מתחיל, אתה לא אבא שלי. אז הילד, הבחור הזה אומר לו, אתה יודע מה? אתה אבא שלי. אבא שלי שר לי שירים מאוד יפים. אני לא יודע את השפה שהוא שר. הוא היה שר בעברית. אבל אם אתה תשיר, אפילו תתן לי תו אחד ממה שהוא שר לי, אני אמשיך. הוא לקח את זה, התחיל לשיר לו שולם עליכם, עליכם מלאכי השולם. לא קולט. מנוחה ושמחו. לא קולט. קריבון עולם. לא קולט. הגיע איתו לצור משלא אכלנו. לא קולט. אז פתאום עלה בדעתו רעיון. עוד לפני האוכל, הוא היה הולך איתו לבית הכנסת, מושיב אותו על הברך, והוא קורא איתו ביחד שיר השירים. אמר לרופאים, שחררו אותו. שחררו, שחררו לו את הידיים. אמר לו, בושב, בושב עליי. שם אותו על הברך, התחיל להגיד, שיר השירים, אשר לי שלמה. והבחור הזה ענה, איש הקני, משיקות פירו, כי טובים דודיך מיהי. הוא אומר לריח, שמניך הטובים, והוא עונה לו, שם את הראש שלו על הכתף של האבא, ובזה נגמר כל הסיפור. הוא הוריד את החליפה של המשוגע, הוא הוריד את החליפה של את החלוק של הרופאים, והלכו הביתה, הבן אדם נהיה בריא. קלט שזה אבא שלו. אז אומר הרב גצל, הרב גצל כותב את זה, את הסיפור הזה בספר שלו, השירה. הוא אומר, ריבונו של עולם רוצה שאנחנו נכיר שהוא אבא. הוא רוצה שנכיר שהוא אבא. ואנחנו לא עושים את זה.
אז מה הוא עושה כדי שנכיר שהוא אבא? נותן מכות חשמל וזריקות ופיגועים וכל מיני דברים. ואנחנו אומרים, בונו של עולם, רק תוכיח לנו שאתה אבא. רק תשאיר לנו שיר השירים. תן לנו תו אחד. למכוי עמכו מלכנו תויפיה וסמלו יכולנו, כי מחכים אנחנו לך. וכשתעשה את זה, לא נצטרך לא מכות חשמל ולא פיגועים. הכל יהיה בסדר. זה סיפור אחד שהוא סיפר. סיפור שני, היה שם מאוד יפה. הבנות שאלו, לפעמים נמצאים במקומות לא דתיים, וההרגשה היא לא נעימה, צוחקים עליי, אם אני אתנהג ככה יצחקו עליי, מה יגידו עליי? אז הוא אמר, הרב פרידמן אמר, אמא שלו, הוא היה ירושלמי, אבל אחרי החתונה הוא בא לגור בחיפה, חוב ארלוזרוב, חוב עמוס, מאוד רצה שאמא שלו תבוא אליו, שתלך עם אשתו קצת לים, שתאכל טוב, היא הייתה חולת לב אמא שלו. יום אחד היא באה אליו, האמא, והיא קמה מהסלון ללכת למטבח והתמוטטה בדרך. הוא נורא נבהל, הוא רואה שחסר לה אוויר, השפתיים היו כחולות. אז הוא הרים טלפון לעזרה ראשונה והוא אמר, אמא שלי, זה, תבואו. והפקידה הזאת שהייתה שם, דיברה אליו לא יפה. מדברים סיפור מלפני בטח 40 שנה לפחות. אז היא אומרת, מה, אתה לא רופא, אתה לא יודע, מה אתה סתם אומר? הוא לחוץ, אמא שלו ככה. אז הוא צלצל למנהל מחלקה ברמב״ם שהוא חבר שלו. הוא אמר לו, תשמע, אמא שלי ככה, במצב כזה, לא שולחים לאמבולנס. הוא אמר לו, קודם כל תירגע, ובעוד שתי דקות תצלצל שוב לעזרה הראשונה. טוב, בינתיים כנראה שהרופא הזה צלצל, וכשהוא צלצל, הרב פרידמן צלצל בעוד שתי דקות, אז הפקידה אמרה לו, האמבולנס כבר בדרך. עכשיו, הוא עומד במרפסת, והוא שומע את האמבולנס צופר, והמכוניות מפריעות להמשיך, הרחוב עמוס. תוך כדי שככה, אמא שלו מתרוממת, כמה? היא אומרת לו, הכל בסדר. למה? היא אומרת לו, זה רק היה היפו. ירד לה הסוכר. זה הכל. עכשיו בסדר. מה עושה בן אדם אחראי במצב כזה? מה הוא אמור לעשות? לבטל את האמבולנס. הוא הרים טלפון ואמר, סליחה גברתי, טעות, אמא שלי התעוררה, היא בסדר. היא פתחה עליו פה. כל מה שלא כתוב במילון וכל מה שכתוב במילון. הכל היא אמרה. דברים נוראים. היא התנהגה לא יפה, בגסות. 10 דקות אחר כך, אמא שלו קיבלה התקפת לב. קיבלה התקפת לב. הוא אומר, ואני הולך עכשיו להתקשר לעזרה ראשונה, ואני כבר יודע מה מחכה לי. אז מה, אז תגידו בנות, אז מה עשיתי, התקשרתי או לא? זאת אומרת, מה, בגלל שהיא תצעק עליי ותצחק ממני, והיא תגיד לי שאני שויטה, חרש וגם קטן, בגלל זה אני אפקיר את החיים של אמא שלי? אז הוא אומר, תגידי, את בת, ובגלל שיצחקו עלייך, את תפקירי את הנשמה שלך? אחרי זה... הוא סיפר עוד סיפור, מאוד מאוד עצוב. כשהוא למד בישיבת כפר חסידים, אז יום אחד הוא יצא להתעבר, לפני הישיבה הוא הלך, לא חשוב, ניגשו אליו שני ז'לובטים כאלה עם שערות ארוכות, והם אומרים לו, אנחנו מקיבוץ גבת. אני חושב שזה מה שהוא אמר, אולי, אל תתפסו אותי על המילה, אולי קיבוץ אחר. נדמה לי שהוא אמר קיבוץ גבת. מה קרה? ואנחנו רוצים לימים נוראים שיבוא לנו חזן, שיעשה לנו תפילות. קיבוץ, רוצים תפילות. בסדר, תודה רבה שלום. הוא כבר תכף אומר, אני תכננתי, אני אהיה חזן. אבל לא יכול בלי רשות. אז הוא ירד לכפר, לראש שיבה, רבלה משקובסקי. הוא מתחיל להגיד לו עם כל ההתלהבות, שזה, ואפשר לקרב אותם ולעשות, או שיבה נתן לו לדבר, וכשהוא סיים, אמר לו, בסדר, אבל אתה לא הולך לבד. אתה לוקח איתך, חוץ ממך, עוד 10 בחורים. שיהיה מי שיגיד, 10 שעונים אמן, שומרי שבת. טוב?
באו לקיבוץ ערב ראש השונה. התברר שהיה בקיבוץ בית כנסת, שאפילו הקיבוצניקים לא ידעו מזה. ההורים שלהם, כשבאו, עשו לעצמם בית כנסת עם ספרי קודש הכל, הכהורים כבר מתו, ואף אחד לא התייחס למקום הזה, זה היה מלא אבק, ואף אחד לא ידע שזה בית כנסת. אומר, הם ניקו את האבק, ותלו מודעה, לא שבבית כנסת יש תפילות, יש לה מאחורי הזה יהיה תפילות, כי אף אחד לא ידע שיש שם בית כנסת. בסדר? ליל החג, ליל ראש שנה, כל הקיבוץ הגיע. ראש השנה בבוקר, כבר לא כולם הגיעו, אבל היה ציבור מכובד, והוא היה חזן של שחרית. סיים שחרית, ניגשים לקריאת התורה. אומר, ניגשתי, הסתתי את הפרוכת של הארון קודש, פותח את הארון קודש, מוציא ספר תורה. היה שם ספר תורה. שמתי את הספר תורה על הכתף, ואני מתחיל, אני אומר שמה ישראל, ומתחיל ללכת. הוא אומר, ניגש אליי בחור בן גילי. הוא אומר לי, רבי, זה השופר? זה השופר? זה ילד שגדל 18 שנה בארץ ישראל, לא הראו לו אף פעם לא תמונה של ספר תורה ולא תמונה של שופר. הוא לא יודע מה זה. הוא אומר, רבי, זה השופר? סיפור אחרון, לעכשיו. בשואה היה אדמור מבלוז'וב. יש גם היום אדמור מבלוז'וב באמריקה. בארץ אין חסידות כזאת. אבל באמריקה זה כנראה חסידות גדולה וחזקה. בלוז'וב. בשואה העיר בלוז'וב נכבשה על ידי הגרמנים, וכמובן שתכף ומיד עשו גטו, ולאט לאט התחילו לחסל, ושילוחים וסלקציות וכו'. נשארו מי שנשארו, הגיע ערב פסח, אומר האדמור מבלוז'וב לחבר'ה, למה שלא יהיה לנו מצות לפסח? עכשיו הם מסתכלים עליו כמו על אחד שמסכן, הבורג זז לו. מה מצות? מה מצות? על מה אתה מדבר? אז הוא אומר, מה הבעיה? בואו נחתום כולנו, שאנחנו לא מבקשים, בפסח לא רוצים אוכל. שיתנו לנו את השק קמח, שמזה אמורים לעשות לנו לחם, שיתנו לנו שק קמח, אנחנו עושים מזה מצות. אמרו לו, מה אתה מדבר שטויות? מה, אתה רוצה להרוג את עצמך? מה אתה? אתה תבקש דבר כזה מהנאצים? אמר, למה לא? למה לא? בואו תחתמו. בקיצור, חתמו לו שם איזה 20 איש שממש שמו את נפשם בחפם. אף אחד לא האמין שזה יצא טוב מהסיפור הזה. והוא הלך למפקד המחנה. והם בטוחים שהוא לא חוזר. הוא לא אמר, מה אתה, ממי אתה, מהשטן אתה מבקש מצות? הוא נכנס למפקד המחנה, הוא אומר לו, תשמע, אנחנו אנשים פה, בפסח אסור לנו לאכול לחם, אנחנו רוצים לאכול מצות. אל תביאו לנו לחם, תן לנו שק קמח לפניכם. אומר לו המפקד, דבר כזה צריך אישור מברלין. אנחנו נשלח מכתב לברלין וניתן לכם תשובה. יום אחד מגיע השליח, קוראים לך במשרד של המחנה. הוא נכנס, אומר לו המפקד של המחנה, כן, קיבלתם אישור. קיבלתם אישור. ערב פסח, חוזרים מהעבודה, כולם ממוטטים, לא רואים את הדרך. ופתאום מישהו בא להגיד שהנה עשה קמח. כולם קיבלו מרץ, הזיזו את המיטות לשם, סידרו פה איזה כזה מין מקום לאפות. האדמור אמר כמה מים לשים, כמה זה, בדיוק שיהיה את התרכובת הנכונה, ועשו מצות, עשו מצות. גמרו לאפות, נכנס קצין גרמני, ראה את המצות, אז הוא שואל את היהודים, מי עשה את זה? עכשיו, היה להם אישור, אז הם לא הבינו שזה בעיה, אז אמרו, הוא ניגש אליו, הרג אותו במכות. הרג אותו במכות, עד שלא יצא שהוא איבד את ההכרה, לא עזב אותו. אחר כך ניגש למצות, דרך עליהם, וכדי שיהיה בטוח שאף אחד לא ישתמש בזה, השתין עליהם. וזהו, יצא מהמקום. כיוון שהוא יצא, ביקשו היהודים, התחילו לטפל באדמור, לעשות לו את הרכות וזה,
בקיצור, הוא התעורר. הוא התעורר, כולם שבורים, תראה מה קרה. אומר להם, טוב, בואו ניגש לערוך את הסדר. הם מסתכלים עליו, מה לערוך סדר? הוא אומר, מה פה, זה ליל הסדר, בואו נעשה סדר. טוב, תספו. הוא מתחיל להגיד להם את כל ההגדה של פסח, בעל פה, הגיעו לשולחן הערך. אין מצות. אין מצות. אומר להם האדמו"ר, שנייה, הנה. אומר, בשעה שהוא נתן לי כאלה מכות, הצלחתי לגנוב חתיכה ולשים בכיס. אז נשאר לו חתיכה בגודל של סנטימטר וחצי בערך. אין בזה כזית. אבל נטילס יודע אם צריך. ועל אכילס מעצה אפשר לברך. אז הוא אומר, בואו נעשה הגרלה, מי יקבל את זה? אז היהודים התקוממו. אמרו לו, מה פירוש הגרלה? זה לא צודק לעשות הגרלה. אמר להם, למה זה לא צודק? אמרו לו, מגיע לך את זה, אתה יזמת את הכל, אתה קיבלת את המקום, תאכל את זה אתה. הוא מאוד שמח לשמוע את זה, שהם מסכימים איתו. פתאום, יושבת מאחוריו אישה, היא אומרת לו, רבי, יש לי פה ילד בן 4, אני חושבת שהוא צריך לקבל את זה. בשביל מה כל הליל הסדר הזה? לא בשביל ילדים? תן לו. הפה שלו יאכל את זה, כי הפה הזה צריך לספר את זה לדור הבא. מה פתאום את האנשים מבוגרים יאכלו את זה? הילד יאכל. האדמו"ר אמר, היא צודקת. נטלו לידיים, לילד הזה את הידיים, בירך המויצי, בירך על אכילס מצה, והילד אכל את זה. פשוט, נגמרה המלחמה. הרבי הגיע לאמריקה, ויום אחד ניגשת אישה לגבאי, ואומרת לו, אני רוצה להיכנס לאדמו"ר. אז הגבאי אומר לה, האדמו"ר לא מקבל נשים. והיא פורצת בכזה בכי, אתה חייב לתת לי להיכנס, אני חייבת להתייעץ, אין לי מי להתייעץ, אני חייבת להתייעץ. אמר לה, אבל האדמו"ר לא מקבל נשים. לא, אני חייבת. בסוף אמרת, יודעת מה, חכי רגע. נכנס פנימה, אומר, רבי, עומדת פה אישה, בוכה נורא, שהיא צריכה להתייעץ, אין לה מי להתייעץ, אבל אני לא יכול, לתת לה להיכנס? אומר, מה זאת אומרת, אם אישה בוכה, ודאי שיהודיה בוכה, תן לה להיכנס. נכנסת האישה, אומרת לו, רבי, אני פה לבד, נשארתי לבד אחרי השואה, ואין לי מי שיעזור לי. עכשיו מציעים לי שידוך, אני רוצה להקים בית, אבל מי יברר לי? אין לי למי לפנות, אתה יש לך חסידים, אולי יעזרו לך לברר, איך אני אברר? אמר לה, בסדר גמור. מה את רוצה? היא אומרת, מציעים לי שידוך אחד, ישראל שפירה, ואולי אתה יכול לברר לי עליו. אמר לה, אני לא צריך לברר, אני מכיר אותו. הוא אדם חיובי, ותיפגשי איתו, ואם זה מתאים לך, זאת אומרת, חיובי זה חיובי, זה לא חייב שזה מתאים לך, הוא אדם חיובי, תיפגשי איתו, ואם נראה לך, תתחתני איתו. אוי, תודה רבה, באמת הוא אדם, כן, הוא אדם חיובי, הוא אדם לא רע בכלל. בסדר, תודה רבה, שלום שלום. אחרת היא באה לפגישה, אז היא רואה שהאדמו"ר מגיע לשם. אומרת לו, רבי, אני לא התכוונתי עד כדי, מה, אתה תבוא בתור אבא שלי? לא, בסדר, תודה רבה, עזרת לי. אמר לה, לא, אני לא באתי לעזור לך. למה באת? אני ישראל שפירא. ונהיה שידוך. והאדמו"ר שמבלוז' הוב היום, זה הילד הזה שאכל את המצה אז. ולמה האדמו"ר דווקא רצה להתחתן איתה? הוא אמר, אישה שחושבת על זה שהילד הזה צריך לספר את הסיפור יציאת מצרים הלאה, ויספר מויש לחויס נוי, הוא צריך לספר את הסיפור הזה הלאה. אישה כזאת, אני רוצה אותה שבתור אשתי, אבל לא נולדו להם עוד ילדים, אז הילד הזה הוא האדמו"ר היום. בעמוד 17, הלו. עמוד 17. מה קרה, זקי? אתה לא מרגיש טוב? עייף.
מוריי ורבותיי, בואו נמשיך. כתוב שיתרו שלח להודיע למשה, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה אימה. למה הוא היה צריך לשלוח? אז רש"י אומר או שליח, ובחז"ל כתוב שהוא שלח חץ. למה הוא לא יכל להיכנס ודי? כי אי אפשר להיכנס לענני כבוד. אז שואל הרב יהודה שמואלי, אז איך המלאק נלחם נגד עם ישראל? הרי יש ענני כבוד. ולמה היהודים פחדו מהמצרים? הרי היה ענני כבוד. מה? לא שומע. רגע, לאט לאט. למה היהודים פחדו מהמצרים? המצרים מוטפים אחריהם. יש ענני כבוד, הם לא יכולים להיכנס, מה אכפת לך? כמו כזה רשת אלקטרונית. היהודים יכלו לצאת מחוץ למצרים. היהודים יכלו לצאת, אל תצא. אז בסדר, אז גם המצרים יכולים לצאת. היה ענני כבוד מהרגע שיצאו ממצרים. תכף היה ענני כבוד. אז אני לא שואל לפי הדעה הזאת. בסדר? לפי הדעה היא. ברגע שהיהודים יצאו ממצרים... כבר היה ענני כבוד. מה? כבר היה ענני כבוד תכף איך שהם יצאו. ודאי, מיד שיצאו ממצרים היה ענני כבוד. אז הוא שואל הרב יהודה שמואל, אם ככה, מה היה הפחד מהמצרים? ואותו הדבר, למה, איך המלאק יכל להילחם? אז התשובה אחת, יש כמה תשובות. הוא אומר, דבר ראשון, למה היהודים פחדו? כי הם סומכים על הנס. תשובה מצוינת. עכשיו, שאלה שנייה, איך העמלקים יכלו להילחם? התשובה היא לאלה שיצאו, כמו שכתוב, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. אז זאת אומרת, היו אלה שהם מחוץ למה, כמו שאתה אמרת. תירוץ שלישי, הוא אומר, עם ישראל לא ידעו שאי אפשר להיכנס לענני כבוד. לא ידעו את זה, ולכן פחדו. לא שמעתי, אבל הם יכלו לה. אתה אמרת, לא שמעתי. בסדר, לא שמעתי. מארבע כיוונים, למעלה למטה וקדימה. שבעה ענני כבוד היה. הרב, מי היה מאחר ענני הכבוד? לא היו ערב רב? נו. אבל היו גם כאלה שיצאו. היה ענן פולט אותם, מי שהיה עובד עבודה זרה. רבותיי, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה אימה. למה זה לא בניך? זה רק בניה? אומר הרב יוסף חיים ברון, שיתרו אמר והודיע למשה כי עליו לצאת ולחזר אחר בניו לחנכם, שהרי מצוות חינוך הבנים מוטלת אל האב, ולכן על משה לצאת אל שני בניו, רמז לדבר, ושני בניה אימה. מה זה שני בניה? בגימטריה חנוך לנער על פי דרכו, אימא כולל. הלאה, אנחנו מתקדמים עכשיו לעמוד 22. איך זה? רק חנוך לנער. חנוך לנער? בלי על פי דרכו, בסדר? ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה למצרים על אודות ישראל, אומר רש"י למשוך את ליבו לקרבו לתורה. תסלחו לי, הוא לא שמע את זה עד עכשיו? הוא שמע, אז איך עכשיו זה למשוך אותו לתורה? אז הרב שמואלי שלח לנו בשם הבאר בשדה, הרב דנון, הבאר בשדה זה הרב דנון, והוא אומר שהוא חשב שעשה את כל זה לכבודו. בא משה רבינו ולימד אותו שאת כל זה הוא עשה לכבוד ישראל, וממילא בזה הוא התקרב לתורה. זה התירוץ של הרב דנון. אבל תסתכלו בעמוד 26, שלח פה אפס קרוב שלי. איך הוא קרוב שלי? החתן שעומד להיות חתני בעזרת השם הוא אח, טוב, הסתבכתי קצת עם המשפחולוגיה, הוא אומר ברכת מזל טוב לרגל אירוסי ביתך עם אח גיסי, אח של גיסו. אז אתם תחשבנו את זה בבית איך הוא קרוב שלי, אבל הוא קרוב שלי. זהו. לא משנה, לא, גמרנו. העיקר הוא קרוב שלי. אז הוא אומר, פשוט מאוד, למה על ידי שמשה רבינו יספר לו את כל מה שהוא כבר שמע, עכשיו הוא יתקרב לתורה? הוא אומר, כי עד עכשיו הוא קרא את זה באינטרנט, ומאינטרנט אי אפשר להתקרב לתורה. כשמשה רבינו מספר את אותו דבר, עכשיו אפשר להתקרב לתורה.
יכול להיות אותו דבר, אתה שמעת, קראת, בסדר. משה רבינו מספר את זה, עכשיו אפשר להתקרב לתורה. מה אתה אומר? יש לך הערות על זה. הוא מוסיף שאם היה לו אינטרנט ליתרו, אז משה רבינו לא היה מקבל אותו בכלל. יפה. טוב. עם המשפחולוגיה יש סיפור יפה. בבריסק זה ידוע שבחור, עד שמתקבל לישיבה, זה דבר אחד. אחרי שמתקבל לישיבה הוא לא נכנס לשיעור. עכשיו תלמד בינתיים. אחרי שהוא מתחיל כבר להיכנס לשיעור, אז יש את השולחן הקטן. הוא עוד לא כמו כולם, הוא יושב לשולחן הקטן. ורק אחר כך, השלב הבא, הוא כבר נכנס לשיעור בתור אזרח מן השורה. אבל אם הוא קורב של הראש שיבה, המקרב אסקרויבוב, נותנים לו להתכנס ישר. אז הבחורים רוצים להיכנס ישר. הגיע פעם בחור אחד לישיבה, אצל רבי יושבר, והוא קיבל אותו, ואז הוא אומר לו, ואנחנו גם קרויבים. שואל אותו רבי יושבר, איך אנחנו קרויבים? קיצר, ההוא הוציא מהאנציקלופדיה. זה, וההוא, וככה, וככה, ולמרות שרבי יושבר היה בלקישרן לא קטן, הוא לא הצליח לתפוס את הקרוב שלו. מספר לו סיפורים, משהו לא נורמלי. בסוף מה אומר לו רבי יושבר? וייטר קרויבים. זה נקרא קרויבים רחויקים, זה לא נקרא. אז אמר, אני יכול לספר על הראש שיבה סיפור? אמר לו, כן. אצל הדברי חיים מצאנז היה ידוע שהוא היה מקבל המון צדקות ולא היה יושן עם פרוטה בבית. לא היה יושן עם פרוטה בבית. תמיד היה מחלק באותו יום את כל מה שהוא קיבל. אז היה לו קריטריונים. לזה, לשידוך, לאכלוס אסקאלה הוא נותן ככה, לעניים הוא נותן ככה, לכל מיני. אבל אם היה בא קורב שלו, קרויבים זה משהו אחר, אז התעריף יהיה שונה. אז כל אחד ניסה לשכנע אותו שהוא קרוב שלו. יום אחד בא מישהו וביקש בשביל אכלוס אסקאלה, ואומר לו, מה אנחנו קרויבים? איך אנחנו קרויבים? הוא מספר לו סיפור אלף לילה ולילה, אומר לו, דברי חיים, הוויתר קרויבים. זה קרובים רחוקים מדי. הוא מסכן, הלך לו כל הזה, הוא בנה לה על זה שהוא קרוב, שהוא יקבל. לא ידע מה לעשות, יצא החוצה, פוגש אותו אחד התלמידים, שואל אותו מה קרה, סיפר לו, אמר לו, נתן לך יצא. הדברי חיים יצא לתפילת מנחה, הוא היה מתפעל תפילה קצת בקול את ה-18, אז הוא התחיל להגיד, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, זה עומד מאחוריו ואומר לו, הוויתר קרויבים. קיצר, הוא נהיה חיוור נורא, הדברי חיים, גמרת 18, גמרת תפילה, בוא, אני אתן לך. אז זה הסיפור, סיפר הבחור האמריקאי לרבי יושבר. אמר לו רבי יושבר, האובס הקדושים זה לא ויתר קרויבים. האובס זה משהו אחר. זה אבות. אבל אתה מספר לי סיפורים כאלה. שוי. עכשיו כתוב שויחד יתרו, אומר רש"י שנעשה בשרו חידודין חידודין. למה? על עיבוד מצרים. ועל זה אמרו חז"ל, היינו דאמרין שגיורא עד 10 דרי לא תבזה ארמה באפי. אבל ריבונו של עולם, איך הגעת ל10 דורות? זהו דור ראשון, הוא בא ממדיין. הוא היה בעצמו ממצרים. למה אתה אומר 10 דורות? אז אומר הרב דוד שמואלי בשם האמר נק, בסדר, אבל אין לך ראיה, אתה אומר לי אפילו 10 דורות, אבל אין לך ראיה, הראיה היא על דור אחד. אז אומר האמר נקה, דבר מאוד יפה, הרי הוא היה ממדיין, ומדיין זה מבניה של אגר, שהיא כתורה, והאגר הייתה מצרית, שנאמר ולה שפחה מצרית, וזה משם כבר 10 דורות. מדור ראשון. מה? אבל יתרו הכיר, היה... לא, אבל הוא מדייני, הוא לא בכלל מצרי. הוא היה במצרים. אז איך הוא הגיע? הוא היה אחד מהיועצים של פרעה. יועצים, בשכר, מה הבעיה? אבל איך אתה הגעת ל10 דורות? אז הוא אומר, מי הגר עד עכשיו ל10 דורות? עכשיו השאלה היא, למה חז"ל, אתה שומע יעקב, למה חז"ל הוציאו את המקרא מדי פשוטו? אתה לא שומע. מה כן? אתה שומע אותו? ויחד יתרו, ויחד בדרך כלל זה לשון של שמחה.
מאיזה פועל? חדווה. זה, ויחד, זה לשון חדווה. פתאום חזר אומרים, לא, הוא הצטער, נעשה בשרו חידודין חידודין. מה קרה? למה הוציאו את זה מדי פשוטו? שימו לב רבותיי, יש שלושה סוגים. יש שמחה, יש ססון ויש חדווה. מה ההבדל? שמחה. שמחה זה דבר שאדם שמח, דבר לא היה לו, פתאום יש לו, שמח. ססון זה דבר שהיה לי, נאבד לי, ועכשיו מצאתי. מה הראיה? סס אנוכי על אמרתך, כמוצא, שלל רב. היה לי, נאבד לי, מצאתי. לכן אצל חתן וקלה, אז אומרים, על החתן אומרים, על החתן אומרים, על החתן אומרים אשר ברא ססון ושמחה. ססון זה אצל החתן, כי הוא היה מחזר אחרי אבידתו, מצא אותה. או, ססון. הקלה, היא לא חיפשה כלום. לא היה לה אף פעם, ועכשיו יש לה. שמחה. ססון ושמחה. חתן וקלה. עכשיו יש חדווה. מה זה חדווה? חדווה זה שלב שבו בן אדם בעצם רוצה לבכות. אבל הוא מתאמץ לשמוח. יש סיבה שהוא צריך להתאמץ לצמוח, והוא מתאמץ לצמוח. מאיפה הוא יודעים את זה? עזרא, כשעלה ובנה את בית המקדש השני, אז הזקנים עמדו שם ובכו, כי הם זכרו את הכבוד של בית המקדש הראשון, עמדו כאן ובכו. מה אמר להם עזרא? ואתם אל תעצבו, כי חדוות השם היא מעוזכם. מה זה חדווה? תתאמצו לצמוח. אחרי כל ההקדמות האלה, אז שמחה, זה לא היה לי ועכשיו יש לי. ססון, היה, נאבד לי, מצאתי. חדווה, אני מתאמץ לשמוח למרות שאני רוצה לבכות. מה כתוב כאן אצל יתרו? ראי אחד, איזה לשון זה? חדווה, זאת אומרת שהוא רצה לבכות, רק הוא מתאמץ לשמוח. למה הוא בכה? הליבוד, מצרים. אז זה הפשט בין. כך אומר הרב ישועות מלכו, הרב רבי ישראל יהושע טרומקר. ואני צריך לשאול את הגוי. הלאה. ויאמר יתרו ברוך השם. מה זה ברוך השם? ככה הוא אמר, הוא שמח מאוד. אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. מה אמר משה רבינו? את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם. הוא לפני כן אמר ברוך השם, ואז מספר לו משה. אומר על זה המגיד מדובנה. הוא הבין שצריך להודות להשם על כל הניסים. בא משה רבינו ולימד אותו, לא על הניסים, על כל התלאה אשר מצאתם בדרך. חייב אדם לברך על הרע כשם שברך על הטובה. זה היה החידוש שמשה רבינו חידש לו. אבל זה כתוב הפוך. כתוב שהוא אמר ברוך השם, ואז הוא אומר יתרו למשה רבינו, נבול תיבול, גם אתה, גם העם הזה אשר, מה אומר רש"י? גם אתה בא לרבות את מי? אהרון וחור. אז אמר, כותב הרב הרמורט רסלומיאנסקי בשם הרב הגאון החסיד, הרב דניאל אלתר. מי זה? הבן של הרבי? מה? בן של הפני מנחם. אז הוא אומר, יפה מאוד. הוא אומר, כשמשה רבינו נלחם במלחמת עמלק, היה כבד לו הידיים. מי יחזיק לו את הידיים? אהרון וחור. אז אמר לו, תשמע, עכשיו אפילו הם לא יצליחו לעזור לך. נבול תיבול גם אתה, כולל אהרון וחור. למה הוא אמר דווקא אותם? כי הם עזרו לך פעם שעברה, אני אומר לך, בדבר הזה הם לא יצליחו לעזור. בשנה שעברה, בפרשת פיקודי, תוך השבוע של פרשת פיקודי, עבר החוק המפורסם של גיוס בני ישיבות, ואם לא יתגייסו לפי הכמויות שהם אומרים, אז יהיה פלילי וזה, כל הסיפור הזה. אז אני כנראה דיברתי פה בכאב לב על הנושא הזה, ואז קיבלתי את עמוד 30-31 בשבוע שאחרי זה, והשארתי את זה להשבוע. היהודי הזה כותב שהוא שמע מהרב רב שאול גבאי, שליטה, מתלמידיו המובהקים של הגרשז ברוידר, ראש ישיבת חברון. הוא אמר דבר מאוד יפה. כמה דיינים משה רבינו עשה? שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. כמה שרי עשרות היה? 60,000. כמה שרי מאות היה? 6,000. לא. שרי 50 כמה היה?
12,000, אז זה כבר 72,000. כמה שרי מאות היה? 6,000, אז זה 78,000. וכמה שרי אלפים? 600. אז זאת אומרת, היה 78,600 דיינים. על כמה משפחות? 600,000 בתי אב. פחות או יותר, נכון? מגיל 20 עד 60, 600,000 בתי אב. כמה זה יוצא לפי חשבון? כמה, כל כמה בתי אב זקוקים לדיין לפי זה? שש מאות אלף לחלק ל-78,600. בערך, שמונה זה קצת פחות, 7.6. זאת אומרת שאנחנו זקוקים על כל 7.5 משפחות ליהודי תלמיד חכם אחד. משפחות. גברים, מגיל 20 עד 60, זה נניח שזה ראשי בתי אב. 600,000 בתי אב, רוצה לך שעל כל 7.5 משפחות, אתה זקוק לתלמיד חכם אחד. אז הוא אומר, דיין זה תלמיד חכם, נכון? לכל הפחות הוא צריך להיות תלמיד חכם. סליחה? לא, אין בעיה, לכל הפחות זה אתה צריך. יפה. אז אם ככה, אז כמה נניח במציאות של היום, שיש פה היום כמה בתי אב במדינה? 2.2 מיליון. נו, אז כמה, כמה תלמידי חכמים צריך? אז הבנת. לחלק ל7.5, זה יוצא כמה מאות אלפים. אנחנו עוד, כמה? 300,000. נו, אז על מה מדברים? לא, יש פה מספיק תלמידי חכמים, כמה ישיבות צריך, כמה, מה אתה מדבר שטויות? זה המצב האופטימלי של עם ישראל. זה מה שצריך. מה? אתה שואל, מה היה להם שאלות? אז השבוע שלח בצבל ולא הכנסתי את זה בשם הרבי מבלז, בשר שלום מבלז, שהוא אמר שבביזה אחד תפס משהו, פתאום הוא ראה שבארבע אמס שלו עומד יהודי אחר, אז אמר לו, טוב, אז זה שלך אם ככה, אתה קנית את זה בארבע אמס שלך. והוא אמר, לא, זה שלך, כי יהיה להם דבר, בא אליי. השאלה איך משה, אם היה צריך כל כך הרבה שאלות, איך משה אמר? סליחה? אם היה 78,000 אנשים שדיינים, משה היה אמור לעמוד בכל זה? מה הבעיה? לא כל דיין צריך לבוא, הוא יודע לבד. מה שהוא לא יודע, הוא בא לשאול את הרב. וגם זה, יש היררכיה, רק 10,000 באו לדבר עם משה. סליחה? נבול תיבול, אומר לו תעשה עכשיו שרי אלפים שרי מאות, ואז וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. כותב הסטייפלר זכר צדיק לברכה, העם הזה על מקומו בגימטריה אהרון נדב ואביהו ו70 זקנים, כמו שרשי אומר בגימטריה, זה יוצא בדיוק, שימו לב, 978, בתנאי שמם סופית זה 600. שואל הרב דוד שמואלי, כתוב וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום, כל העם הזה זה אהרון נדב ואביהו ו70 זקנים. למה נדב ואביהו? מה עם אלעזר ואיתמר? למה? הם עוד חיו. אתה לא יכול להגיד שהם כבר מתו, הם מתו בחודש ניסן. ועכשיו מדברים למחרת יום הכיפורים, הם עוד חיים. למה הוא לא אמר אותם? מה? כי זה לא מסתדר עם הגימטריה של הסטייפלר. טוב, ביום הזה באו מדבר סיני, שואל הבן ישחי, תודה רבה לבטבל ששלח לי את זה, אומר הבן ישחי בספרו בן איש חייל. למה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה במדבר ולא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן? אז הוא מביא קודם כל מהרמשיף יפה מאוד, שאומר, כתוב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים למען אנשינו, הילך בתורתי, אם, לא, סליחה, זה לא מהרמשיף, זה רבי יוינס, כן, כן מהרמשיף, סליחה. אז הילך, למען אנשינו, למען אנשינו, הילך בתורתי, אם לא. מה זה אנשינו, הילך בתורתי? אז הוא אומר כך, כתוב, פד המלך תאכל, מן בשורת אשתה, ועל הארץ תשן וחיי צר תחיה,
אם הוא בתורה אתה עמל, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. מה זה אם אתה עושה כן? זה לא מיותר? אחורה זה מיותר. אז אומר על זה המהר"ם שיף, שמע, אם אין לך מה לאכול ואתה אוכל לחם, ואם אין לך מה לשתות ואתה שותה רק מים במסורה, ואם אין לך איפה לישון שאתה יושן על הרצפה, זה לא נקרא שאתה עושה. המצב עושה את זה. אבל אם יש לך אפשרות לישון במיטה על מזרון, ואתה ישן על הארץ, יש לך אפשרות לאכול מעדני עולם ואתה אוכל רק פת במלח, זה אתה עושה, אז אשריך וטוב לך. כך מסביר המהר"ם שיף. לפי זה, אומר הבן איש חי, הוא מעריך הרבה, אבל אני אומר רק את העיקרון, לפי זה אומר הבן איש חי, דוב ועוניף לא עד מאויל. במן היה אפשרות לטעום כל מעדני אוילו. אומר לך קדוש ברוך הוא, אבל אם אתה רוצה ללמוד תורה, אתה צריך לטעום במן רק פת במלך ומים במסורה. אז למען אנסינו, הילך בתורתי, נראה מה תחשוב במן. האם תחשוב על דברים גדולים, או שתחשוב רק על פת במלח. זה אנסינו, הילך בתורתי. עכשיו, כל זה שייך רק במדבר. כי כשנכנסו לארץ, היה להם מצווה לאכול שלומים. היה להם מצווה לאכול מייסר שיימי. לאכול תרומה. אז כאן אתה כבר לא יכול. לכן, נתן להם את התורה במדבר, כשיוכלו במן לטעום את כל הטעמים, ולא יתאמו רק טעם של לחם, על ידי זה יזכו לתורה. זה אומר בן איש חי. שימו לב לחידוש עצום שמביא הקו ונקי מעמוד 41. ומשה עלה אל האלוקים ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. אומר רש"י, בית יעקב אלו הנשים, והשאלה היא למה דווקא לנשים הוא פנה לפני שהוא פנה לגברים. אז אומר על זה המדרש שהן מזדרזות במצוות, אבל במושב זקנים על התורה מביא שהגשה הרי דאורליינש, למה זכו הנשים להגיד להם תחילה ותירץ, מי יגלה אפר מעיני רב מוישה מן אברונה, שהיה רגיל לדרוש שבזכותה של לאה אמנו עליה השלום זכו תחילה לדיבור, שהייתה לאה נותנת על ליבה טבלה של זהב ובה חקוק תורה ציווה ובה הייתה הוגה יומם ולילה, ולכן היו עיני להרקות שנגרם לזאת מהזהרורית של זהב. לפיכך זכו צאצאיה הנשים בתורה מקודם. חידוש גדול. חידוש גדול ומעניין. עמוד 42, 43, 44, 45 זה הסיפור סיפרתי לכם. הסיפור הראשון על השואה מהרב פרידמן. הבאתי את המקור מהספר. ואנחנו עוברים לעמוד 46. אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל, אומר רש"י, לא פחות ולא יותר. מה זאת אומרת לא פחות ולא יותר? יש לך אבא אמינא שמשה רבינו יגיד מה שהוא לא הצטווה? או שהוא לא יגיד מה שהוא כן הצטווה? שאל הרב רב שר שולם מבלז. יש לך אבא אמינא שצריך להגיד למשה רבינו את זה, תגיד להם לא פחות ולא יותר? למה? ברור שזה מה שהוא יגיד. נכנסו אליו אברכים לרב שר שלום מבלז. וכשהוא חיזוק ללימוד התורה, אז הוא אמר להם, לא פחות ולא יותר, הכוונה היא ככה. אלה הדבורים, מי שעוסק באלה הדבורים בתורה, אז אין בכל הבריאה מישהו שהוא יותר ממנו. ומי שלא עוסק באלה הדבורים, אז אין פחות ממנו. זה הכוונה, לא פחות ולא יותר. מי שעוסק באלה הדבורים, אין יותר ממנו, ומי שלא עוסק, אין פחות ממנו. אבל מה הפשט? אתה אומר זה לא פשט, אז מה כן הפשט? הפשט הוא כנראה הפשט הוא כנראה שלא בתור נבואה הוא יכול להסביר להם יותר. על זה אמר לו, לא, תגיד להם רק את המילים האלה. בתור נבואה ודאי שהוא לא יכול להגיד יותר מזה. עכשיו חידה, יעקב אתה זה החידה בשלך, איך יכול להיות שאדם אחד יעלה לתורה, כהן לוי ישראל, שבעה כהנים. אותו אדם. מה? בית כנסת שיפו לא כהנים. אז תוספות אומר במסכת, תסתכל בעמוד 50, שלח את זה אמש. זה תוספות במסכת גיטין, בדף נ"ט עמוד ב'. תוספות אומר, משם רבינו יהודה כתבו, ואם אין בבית הכנסת רק כהנים, אז אחד קורא במקום שבעה, ועל כל פרשה יברך לפניה, ולאחריה קבל שבע עליות בשבת אחת. בג'רבה כנראה זה קרה הרבה. אז מה, יכול לעלות על כל השבעה? זה מה שכתוב כאן, כן? אבל למה לא לעלות הרבה כהנים? זה הלכה.
המרוקאים לא. לא קשור, זה הלכה. המרוקאים לא. תזמין אחרים. כל נבין מבין. אין נבין, הוא גם לא. לא, באמת. מה תזמין אחרים? היית פעם בבית כנסת שהיה רק כהנים? לא. מדברים רק אם יש רק כהנים. לא. ישראלים. לא, רק אם יש רק כהנים. כן? אתה תימני כנראה. אתה יודע מה, תימנים ככה. טוב. הבחור אלישע הופמן אומר שכתוב שהתורה ניתנה, בשלושה דברים ניתנה תורה, באש, במים ובמדבר. אז הוא מסביר על זה בשם רב מאיר שפירא מלובלין, אש הכוונה לאברהם אבינו שקפץ לכבשן האש למען האמונה. מים הכוונה לנחשון בן עמינדב שקפץ לים. ובמדבר הכוונה לאבותינו שהלכו 40 שנה במדבר בארץ לא זרועה. וכל המסירות נפש הזה בא להגיד לנו שהתורה ניתנה רק במסירות נפש. באש, במים ובמדבר, במסירות נפש. אז זהו. אנחנו עוברים עכשיו... בעצם סיימנו. אמרתי לכם את כל ההמשך כבר בעל פה, בהתחלת השיעור. כמעט את כל ההמשך אמרתי. ועכשיו אני, יש כאן חבילה שלמה של סיפורים מאוד מאוד יפים על כיבוד אב ואם. עכשיו אתה תגיד לי, אדון יעקב, אתה יעקב אלקיים, תגיד לי, כשמשה רבינו שמע את העצה מיתרו להביא אנשי חיל, שונאי בצע, וכולי וכולי. הוא מצא באמת אנשים כאלה או לא? לא, מצא רק שתי. או לא מצא? מצא רק שתי. אז קיבלתי היום מישראל יונה מירושלים משהו, סיפור מאוד יפה. אין לכם את זה, קיבלתי את זה היום, אני אומר לכם. חוברת מודפסת מאתמול. שגביר אחד, גביר, בא אליו שנורר, שבא לגייס כסף בשביל ישיבה או מה, ואמר לו, אני רוצה לספר לך סיפור. כתוב שמשה רבינו חיפש אנשי חיל, שונאי בצע וזה, והוא מצא רק... מה הוא מצא? זה כתוב בפרשת דברים, זה לא כתוב פה. מה הוא כן מצא? אתה תחזה מכל אנשי חיל יראה אלוקים אנשי אמת שונאי בצע. ואחרי זה מה כתוב? ויבחר משה אנשי חיל. זה הכל מה שהוא מצא. מה זה אנשי חיל? רש"י הסביר לנו מקודם מה זה אנשי חיל. עשירים. עשירים. שואל. אז היהודי הזה, היהודי השנורר הזה, אומר לגביר, אתה יודע, הרי כתוב, ויעש משה את כל דברי חותנו. משמע שהוא כן מצא את האנשים האלה, אז איך זה עבד? אומר, פשוט מאוד. משה רבינו ידע שאם הוא יגיד, רבו ישראל, מחפשים פה אנשים שונאי בצע. כולם יבואו. מי לא שונא בצע? יגיד, אני מחפש פה אנשים חכמים. מה אתה מדבר? כל יהודי הוא יותר חכם מכולם. מה הוא עשה? אמר, רבו ישראל, מחפשים עשירים. כולם הבינו שהולך להיות מקביט, נעלמו. אלה שבאו הם באמת שונאי בצע. יפה מאוד. טוב, אנחנו סיימנו פה. כן, זהו, סיימנו פה. מיכה נניה.